לא יודעת, אני אומרת לך, כל מה שבא לעשות זה פשוט למחוק את המערכת יחסים הזו. גם ככה לא נשאר לי שום דבר טוב להתעלות בו. אם את מוחקת חלקים עם מי שאת אוהבת, איך את יכולה להיות בטוחה באהבה שלך? זה לא מרגיש לך קצת מוגזם? את לא מרגישה שמשתמשת בזה יותר מדי? איילה? איילה, תצאי. את מוכנה להסביר לי איך את מוחקת את אחד הימים היותר יפים שהיו לנו ביחד? איילה, תסתכלי עליי רגע. לא מאמן, פשוט מחקת את זה. לא, אם משהו קצת לא מסתדר לך בחיים, את פשוט חותכת אותו מהחיים שלך. מה? אני לא זוכרת היום הזה. לא זוכרת למה מחקתי אותו, אבל אם מחקתי אותו כנראה שהייתה לי סיבה טובה, נכון? כל הגישה הזאת... אל תתערב לי במה שאני מוחקת ומה שאני לא, בסדר? עשית את זה עוד פעם, פשוט לא מאמין שעשית את זה עוד פעם. תעזוב אותי, גם ככה קשה לי עם זה. כל החוסר יכולת שלך הזה להתמודד עם החיים, זה פשוט, זה מטריף אותי. אתה לא יורד מזה? סבבה. מה את עושה? איילה, מה את עושה? תעזבי את זה. איילה, בא למים? This is how I show my love. Oh, baby.